חברת הכנסת יוליה מלינובסקי, ישראל ביתנו, שלום לך. ערב טוב. צריך לומר, אני, לדעתי חמש שנים כבר שראש הממשלה נתניהו ואביגדור ליברמן לא ישבו ככה לשיחה אחד על אחד. צריך קודם כל להגיד לאזרחי ישראל להירגע. וכמה שפחות אנחנו נדבר על איך אנחנו נגיב, מתי אנחנו נתקוף, זה רק יעשה חסד לכולנו. וכמובן זה לא מוסיף לנו את ה... גם אותנו שומעים באיראן ובמדינות אחרות. דעת, איתי למדו פעם בחיים, דברי פחות, תעשי יותר. ושאת רוצה להרביץ, תעשי את זה בשקט. אז שפה, אתה יודע, תגזיקו אותי שבע, איך אנחנו נגיב, מתי אנחנו נגיב, זה אמר ככה, להירגע. ויכול להיות שזה גם כבר פספסנו את ההזדמנות. בלילה שהיו לנו טילים, ואגב, 300 טילים זה כלום ושום דבר. אני גם כאן ממליצה לכולנו פה, קצת צניות לא יזיק. זה שום דבר וכלום וחצי. ותזכירי שאנחנו עשינו את זה לא לבד, אלא יחד עם האמריקאים והירדנים. כן. אם לא את הסיוע הזה, זה היה נראה אחרת. כן, גם הבריטים, גם הסעודים שהסיעו. בדיוק, אז קצת להירגע, ואחרי שפספסנו את ההזדמנות באותה לילה שהטילים שלהם היו באוויר, אז פה כמה שפחות לדבר, תדעת מה, זה מאוד כזה איומי סרק. ובכל זאת מעניין אותי, כן להיכנס איתך לעניינים הפוליטיים, משהו בקריאה של אביגדור ליברמן ללכת לבחירות השתנה בתקופה הזאת? אני אענה לך בדיוק. היה ניסיון כושל של לשכת ראש הממשלה לקבוע פעמיים פגישות עם אביגדור ליברמן. גם בזה הם לא מצליחים. הוא התייצב ברגע שיהיה את הפגישה. אביגדור ליברמן הזיז את הלוס, הוא לא יעשה חושבים והוא התייצף לשם. פעמיים ניסו... אבל אני כן אומרת, היו כאן קריאות להליכה לבחירות. פעמיים ניסו לקבוע פגישה. בזמן מלחמה, גם מצידו של אביגדור ליברמן, גם מצידו של יאיר לפיד, אני חושבת שתהיה כאן הסכמה בפאנל, שבזמן מלחמה זה לא הזמן ללכת לבחירות. משהו השתנה עכשיו כשהוא רואה שיורים עלינו מכל כך הרבה חזיתות? אני כנראה יהיה כל אחר בפאנל הזה. קודם כל, אני בשאלה אם זה מלחמה. אני כרגע שמה בצד את האיראן, ואני מסתכלת למה שקורה בדרום. אני כבר בכלל לא מדברת במונחים של מלחמה, אלו אולי מבצע צבאית. אנחנו פספסנו כל כך הרבה הזדמנויות, שאני כרגע לא בטוחה שיש לנו את האפשרות הזאת לעשות מה שאנחנו היינו חייבים לעשות מלכתחילה. והתשובה לכל האיומים האלו, גם בפן הפוליטי, זה ממשלה ציונית. ממשלה ציונית ביחד באמת כל המפלגות הציוניות, כולל כולם. ומשם אפשר להתקדם, גם בקרע החברתית שלנו, שזה גם כן פעם חשוב. מה זה אומר? זה אומר שאתם מוכנים להיכנס לממשלה? לא, זה אומר שאני רוצה ממשלה ציונית, אבל בלי בנימין נתניהו. ושזה יהיה ברור לכולם. לא. את לא מרגישה את דמוקרטיה. אני רוצה להתעקש על הדבר הזה. רגע, חברים. גם האיראנים רוצים. חברים, תנו לי. תקשיבו, הממשלה הזאת לא מסוגלת. רגע. הממשלה הזאת לא מסוגלת. רגע, חברים, תנו לי לעשות את העבודה שלי. לשלול הטבות מס מאונרה. רגע. מי שמתנגד לזה זה ראש הממשלה בנימין נתניהו. רגע, בואו נוריד את ה... כבר מזמן שכח מה שלייצג את מדינה, ודרך רק לאינטרסים פוליטיים. רגע, חברת הכנסת יוליה מלינובסקי, תשמעי, אנחנו נמצאים בתקופה של מלחמה, אחרי שהיינו במקום הנמוך ביותר שלנו כעם וכחברה, והגיע אלינו הטבח של השבעה באוקטובר. אנשים כאן במדינה, חיילי מילואים, אומרים לי כמעט מדי יום, אנחנו רוצים שהעם יתאחד, שזה לא יהיה הזמן שנתחיל במריבות. את לא מרגישה שהשיח הזה של כן נתניהו, לא נתניהו, משרת לידי החמאס? כי הרי זה מה שסינואר רצה כל הזמן. הוא רצה שנריב, הוא רצה שנתקוטט, הוא רצה לראות צמיגים בוערים באיילון, והנה הדבר הזה קורה שוב. אני אגיד לך משהו, ואני יודעת שאתם מרגישים וחושבים אחרת, וזכותכם, ותרשו לי גם לחשוב אחרת, בסדר? כל מה שקרה פה בשבעה באוקטובר, מה שקרה עם האיראן, זה אותם קונספציות, זה אותו איש שבעצם הוא עומד מאחורי קונספציות האלו. אני מקיימת בימים האחרונים הרבה מאוד... הרבה מאוד אנשים, זה לא איש אחד. אבל אני זוכרת... הרבה מאוד אנשים, לא נכנס לזה. אני זוכרת היטב 2018, הסבב ה... הרגיל שלנו בכסף החטרי שנכנסתם לישראל. חברת הכנסת מלינובסקי, את לא, רגע, חברים. חברת הכנסת מלינובסקי. ואני זוכרת איך אביגדור ליברמן הניח תוכנית. בוא נניח רגע את התוכנית. ב-2018, חברים, תנו לי לשאול שאלה. כי בדיוק על זה. חברת הכנסת, רגע, יניר. נכנסתם לתוך מדינת ישראל את האחים המוסלמים. כל העולם המוסלמי דוחק. אני רוצה ברשותך לשאול שאלה. חברת הכנסת מלינובסקי, את ביחד איתנו מאזינה היום לרעיונות שמעניקים ראשי מוסד לשעבר, ראשי שבק לשעבר, כולם היו בתוך הקונספציה הזו, שאם רק ניתן לפלסטינים, עדיין, אחרי השבעה באוקטובר, עדיין בתוך הקונספציה, שאם רק ניתן
ניתן, שאם רק נוותר, שאם רק ניסוג משטחים. אז איך את יכולה להאשים בן אדם אחד בכל הדבר הזה? יושב ראש שב"כ ואומר שהרשות הפלסטינית היא לא רשות טרור. אני מצטערת, אדוני, אני לא יודעת מי אתה, ואני לא מתכוונת... בוא ניתן לה להשיב, יניר. עודי במקומי. אל דאגה. היום בכנסת אנחנו קיימנו דיון, ואתה היית נכחת שם, על הטבות מס לאונר"א. אנחנו כבר כולנו יודעים מה זה אונר"א, נכון? לא צריך להרחיב. ולצערי הרב, וזה נוכח שם ונאמר שם, מי שמתנגד מביטול הטבות מס מאונר"א, זה ראש הממשלה. תסבירי לי את זה. כי הממשלה הקודמת לא העניקה את אותם ההטבות, נכון, לאותם תומכי הנאצים. אבל לא היה לנו שבעה באוקטובר. מה לעשות? לא היה לנו שבעה באוקטובר. אפשר לשכתב את ההיסטוריה ביום ש... אדוני, לא היה... רגע, רגע, חברים, זהו, חברים. סיוע 48, העמותה של העם... חברים, זהו, לצערי, אנחנו חייבים לעבור לעניין הבא. אני... כמו כולנו, אנחנו כולנו באותו מצב. ואנחנו מוכנים לתמוך ולעזור, והיינו מוכנים להיכנס לממשלה ביום הראשון של מלחמה. לצערי הרב, בנימין נתניהו לא הסכיל להרים טלפון לאביגדור ליברמן, ואני בטוחה שבשולחן הזה אין אחד, אתם יכולים לעבור. אז מה, זה עניין של אגו? זה עניין של אגו? אני לא באמת לא מצליחה להבין. בגלל שהוא לא הרים טלפון, עכשיו אתם קוראים לו לרדת? איך את יכולה להיכנס לדלת שהיא סגורה? יש לך אופציה כזאת? אוקיי. אם אביגדור, אם ראש הממשלה היה מרים טלפון לאביגדור ליברמן ומזמין אותו לקבינט המלחמה, זה היה קורה באותה שנייה. כנראה את הניסיון ואת הידע ותפיסה אחרת, אף אחד לא רוצה לשמוע שם, לא ראש הממשלה ולא גנץ וייזנקוט. חברת הכנסת יוליה מלינובסקי, תודה רבה לך.